אז אתם רואים שאני מתרגשת, וכשאני הולכת לפרזנטציות, אני לוקחת איתי 3 דברים שיכולים לעזור לי להוריד את ההתרגשות. הראשון זה קפה, שהספיק כבר להישפך, אבל קפה. השני זה, רגע, יש לי פה הפתעה. יריב, זה בשבילך. השני זה, נחשו מה? שוקולד. והשלישי זה טלפון. אז ככה. אז אני רוצה לספר לכם סיפור קצר על עצמי. מהרגע שאני זוכרת את עצמי, תמיד משהו בעולם הפריע לי. הפריע לי איך שאנשים מתנהגים אחד לשני. הפריע לי איך שזורקים זבל בכל מקום. הפריע לי, וממש בתור ילדה אני זוכרת שאני לא מבינה למה העולם מתנהל כמו שהוא מתנהל. גדלתי, התפתחתי, ובאיזשהו שלב קלטתי שאני אקטיביסטית מדי, ומדברת על זה מדי, וממש מפריע לי כל הדברים האלה. אז הגעתי למסקנה, כדאי שאני אהפוך את זה למקצוע. אז זה מה שאני עושה היום. יום אחד נתקלתי בציטוט הזה. מה? עסק שגם משתמש בהשפעה חברתית וגם מדבר על שוקולד? כאילו, יש משהו יותר טוב מזה? אז התחלתי לחקור וגיליתי את טוני שוקולונלי. האם אתם מכירים את המותג הזה? יש, איזה כיף. הוא נמצא בכל מקום היום, בכל פיצוצייה, בתחנת דלק, ברשתות שיווק. אבל אם אתם מכירים את הסיפור של טוני, או טון ונדר קוקן, ההולנדי שייסד אותו, הרשו לי לספר לכם סיפור קצר. הבחור הזה, לפני כ-13 שנה, גילה באיזה ספר שהוא קרא, הוא גילה שבעצם קבוצה מצומצמת של חברות שמייצרות שוקולד, שולטות על רוב השוק של הקקאו. עד כאן זה מצוין, נכון? אין בעיה עם זה. הבעיה היא שהחברות האלה מודעות לעובדה הזאת שהם מעסיקים אנשים וילדים בתנאי העבדות. אז טוני אמר, אוקיי, מול הביג שוטס, אני לא יכול להתמודד, אני אחשוב על דרך יצירתית. הוא אכל 13 חבילות של שוקולד קטנות, והחליט שהוא תובע את עצמו בבית הדין הגבוה לצדק, בהאג, בטענה שבזה שהוא אוכל שוקולד, הוא תורם לניצול ילדים. במקביל, הוא ייצר 5,000 חבילות של שוקולד בעבודת יד, וקרא להם slave free, ללא עבדות. אבל הוא לא הפסיק בזה. שימו לב בבקשה ללוגו. את הלוגו הוא ייצר במספריים עם בריסטול ונייר, ביחד עם המעצב כמובן, אבל הוא עשה את זה ביד, לא פוטושופ, לא אילוסטרטור. למה? כי הוא רצה להעביר את המסר שמדובר פה בעבודת כפיים. הצבע הכחול, לפני 13 שנה כמעט כל המותגים של השוקולד היו בצבע אדום, אבל טוני אמר לא, אני רוצה לבדל את עצמי, והוא בחר כחול. והשם שלו, טוני שוקו לונלי. למה? כי הוא הרגיש שהוא לבד במערכה מול מגה ג'יינטס. שימו לב בבקשה את החותמת, אוקיי, של ה-slave free. עכשיו, בן אדם אחד עם מוטיבציה, באמת, שאין דרך ממש, אחד הסיפורים הכי מדהימים, ועל פניו היה נראה, אוקיי, מי יקשיב לו? 5,000 שוקולדים, מי יקשיב לו? מסתבר שהעולם, לפחות בהולנד, כל כך היו בעניין, שהוא היה צריך לייצר עוד 13,000 שוקולדים, בגלל שהדרישה הייתה כזאת גבוהה. קבלו את הקמפיין. Let us tell you a little something about our chocolate bar. It's unequally divided, which is indeed difficult to share equally. However, it's going to stay that way because our chocolate tells an important story. Let us explain. Here's where 60% of all the world's cocoa comes from. There are lots and lots of cocoa plantations here,
where cocoa farmers work incredibly hard for very little money, and where children are forced into doing illegal and dangerous work so that big chocolate companies can purchase cocoa for a low price in order to become even bigger and richer. So, as long as the chocolate industry is unequally divided, Al Bar will stay that way too. Tony's vision is 100% slave-free chocolate. Not just our chocolate, but all chocolate worldwide. למי שאמר שפרפס לא מוכר, טוני הרוויחו ב-22-23 28 מיליון יורו רווח. הם עושים שיתוף פעולה עם מעל 17,000 חוואים באפריקה. ויש להם חנות דגל, מוקד עלייה תיירותי מאוד גדול באמסטרדם, שלי לקח 40 דקות כדי להיכנס לשם. זה לא נגמר בטוני, אני המשכתי לחקור, וגיליתי את המותג הזה. קצת סגור, בסדר. נעים מאוד, פיירפון. מה שאני מחזיקה ביד זה טלפון אתי. מישהו מכיר? מישהו שמע? אוקיי, איזה כיף, גם זה סבבה, משהו חדש. אוקיי, מה מיוחד כל כך בפיירפון שקיימים גם כמעט עשור בעצם, נכון? המודל העסקי שלהם אומר כזה דבר, אנחנו פונים לאנשים, bottom up במקום top down. אנחנו רוצים לעבוד עם קהילה, אנחנו רוצים שהקהילה תשמע מה יש לנו להגיד. הטלפון הזה מתפרק, הוא מודולרי, הוא מתפרק לחלקים, כמו שאתם רואים פה, ומה שבעצם זה מייצר מודל של חלקי חילוף. במקום לייצר מאפס, להזמין, לעשות מחדש, אתם יכולים בעצמכם לפרק את הטלפון ולתקן אותו, אוקיי? מעבר לזה, האנגייג'מנט של הקהילה הוא מטורף. אתם מעבירים ביניכם חלקי חילוף ומתקנים ומשתמשים שוב ושוב ושוב. קבלו את הקמפיין שהם עשו לעשור. Oh hey, Fairphone here. You know. This is not a normal phone. If you can't open it, you don't own it. It's a smartphone that's been designed from the ground up. Fairphone. You know our story. Smartphones and the whole industry behind them are broken. With more phones than people on the planet, we're even outnumbered. It's all a wasteful, unsustainable, antisocial, and polluting mess. So once upon a time, we decided enough already. And our first crowdfunding campaign led to the first Fairphone. Fairphone won. And we didn't stop there. Over and over, they kept telling us fairer phones were impossible. Well, look at us now. And it's about more than phones. For 10 crazy years, you and us have been changing this industry from the inside together. But there's still so many people we want to reach out to show the world what real change looks like. That's why we need you. Change is in your hands. זה מה שהם אומרים, זה מה שהם התחילו מקמפיין אחד של מימון המונים. ועשור אחר כך יש להם 500,000 אנשים בקהילה שפשוט מעבירים את הידע הזה, מספרים את הסיפור הלאה, והם רק יותר ויותר גדלים. אם אתם מכירים אותה או לא, יש לה סרטון בטד, אני ממש ממליצה לצפות בו. קוראים לה קייט ראוות', והיא החליטה ב-2018 עם אוקספורד, והחליטה לצאת עם מודל כלכלה חדש, שמדבר על העובדה שזה לא ייתכן, שחושבים על הצלחה כלכלית רק בקפיטל, ורק במספרים. מה אנחנו חושבים לעצמנו בעצם? גם הטבע, גם החברה, גם האנשים. אנחנו חווים את זה הלכה למעשה עכשיו. קייט ראוות' סחבה אחריה, ועדיין סוחבת הרבה אנשים, הרבה בנקאים, הרבה אנשי הון סיכון, שמאוד מתחברים לדרך שלה. משם הגיעו הרבה יותר דברים שקשורים באמת לאחריות תאגידית ו-CSR והכל. אבל רגע, אני לא כל כך סיפרתי על עצמי, קצת. אז קוראים לי הדס דרחלי. אני יועצת אסטרטגית ובאתי להטיב. אני מלווה עסקים, ארגונים, אנשים שרוצים להטמיע חשיבה עם השפעה חברתית וסביבתית. גם עסקית, אבל עם purpose. עכשיו,
מ-2017 אני חברה בארגון שנקרא Brand Change. רגע, זבל. בארגון Brand Change. זה ארגון שהוא בעצם קהילה בינלאומית גדולה, שאנחנו משתמשים בכוח המיתוג ככוח להשפעה חברתית וסביבתית. אנחנו נמצאים ברחבי העולם, ומי שיסדה את זה קוראים לה אן מילטנברג, שהיא ממתגת על, עבדה במותגים הגדולים באירופה, והיא ממש, יש לה מתודולוגיה שהיא מיועדת לאנשים שרוצים להשפיע ולהטמיע את זה באסטרטגיה של המותג שלהם. בישראל, לצערי הרב, עדיין אין הטבות מיסוי לעסקים חברתיים, ועדיין אין שום זכויות לעסקים חברתיים, שזה אבסורד בפני עצמו, ומנסים להעביר את הרגולציה הזאת, אבל זה לא עוצר מאנשים שרוצים לעשות השפעה, מיזמים, יזמות ובעלי עסקים, באמת לעשות עסקים חברתיים. הנה דוגמה למותג מדהים בשם מולט. אתם מכירים? מותג ישראלי. אוקיי. מולט בעצם עובדים במודל שנקרא Triple Bottom Line, שורת רווח משולשת. בעצם מה שהם עושים, הם מצד אחד הם תנועה עיצובית, שמביאה איתה חשיבה חדשה על אדריכלות ועיצוב פנים. הם משתמשים במשטחי עץ ממוחזרים. משטחי עץ, כל מה שמגיע באוניות, נכון? מה עושים איתם אחר כך? אז הם ממש פיתחו מתודולוגיה מדהימה לבניית ריהוט במשטחי העץ האלה. אתם יכולים ללכת למולט שנמצאים בטרמינל העיצוב בבת ים, ולעצב את הריהוט שאתם רוצים בסדנאות. מצד שני, אם אתם באים כחלק מיום גיבוש, לבקר אותם, חלק מהתהליך הוא לבנות עבור מישהו אחר. עמותה, או כמו שאנחנו יודעים, הם בנו המון בשביל מפונים שלא היה להם ריהוט או כדומה. וזה עוד מה שהם עושים, הם אדריכלים ומעצבי פנים. כך שאם אתם מזמינים איזשהו עיצוב לסטודיו, למשרד, לאיזה מרחב שלא יהיה, אתם גם מקבלים דוח, שבזה שאתם משתמשים בשירות שלהם, אתם חוסכים עצים. והנה עוד מותג. עכשיו, זה עסק חברתי, חברה בעם, לא עמותה, וזה הבדל מאוד משמעותי, אוקיי? זה מאוד מאוד משמעותי. הם בוחרים לעשות גם וגם. והנה עוד מותג ישראלי, יוצא דופן ומעורר השראה. מישהו מכיר את קייט פרייד? יש, גם. תקשיבו, אתם שולטים. אוקיי, אז קייט פרייד היא בעצם, גם היא עושה עם מותג בוטיק שנראה טוב ומעוצב ומהמם, אבל הם משתמשים במצנחי רכיפה ומצנחי גלישה משומשים, ומעסיקים נשים וגברים אמיצים ואמצות שנחלצו ממעגל הזנות. אפשר להיות גם וגם. כאילו, בואו, למה לא? זה אפשרי. רגע, קפה. לא, כבר אין לי קפה. יש לי פירורי קפה פה, המון פירורי קפה. אני רוצה להציג לכם, תכף, מותג שהולך להפתיע. אבל לפני זה, טיזר. מישהו מכיר את ריצ'רד ברנסון? כולנו יודעים כמה הוא יזם מגה יזם, נכון? ואם הוא אמר את זה, אני הייתי מקשיבה לו. אוקיי. הכוס קפה הזאתי עשויה משאריות ופירורים של קפה. מותג גרמני מדהים, מאוד מצליח, שבעצם לוקח את כל פירורי הקפה. תחשבו, כמה קפה אתם שותים ביום? כמה קפה? אני יודעת שאני שותה לפחות 2. כמה פירורים נשארים? מה אנחנו עושים כל השאריות האלה? בבתי קפה, מכונות. נכון? הנה פתרון מדהים, ממותג, יפהפה. ויותר מזה, אם מזמינים את הכוסות האלה במסגרת כאילו מתנות לעובדים, אז אפשר ממש להטביע את הלוגו של החברה. אבל הם לא הפסיקו שם, זה כל כך הצליח, שלאחרונה הם יצאו עם מוצר חדש.
אוקיי? שימו לב, זה החומר. שעון משאריות קפה. תראו איזה יפה זה. כאילו, וואו, נכון? הם עסק חברתי. למה? כי הם משתמשים, בעצם הם נוצרים קודם כל כדי לעשות שינוי חברתי או סביבתי, או גם וגם, ומחברים לזה גם מודלים עסקיים. יש מעל 10 מודלים עסקיים חברתיים היום. זה כבר לא טרנד, מדובר פה במהפכה. יש 11 מיליון, נכון ל-2022, יש 11 מיליון עסקים חברתיים בעולם. זה רק יגדל ויגדל ויגדל. אוקיי, זה אחד המותגים הכי משעשעים שיש. אתם יודעים מה זה? אתם מזהים? יפה. נייר טואלט. נייר טואלט ממוחזר, ולא מניירות טואלט, כמובן, כן? שימו לב לעיצוב המאוד צבעוני, מאוד happy, מאוד שמח. עם זאת, הנייר טואלט הזה נוצר כדי להציג אתגר חברתי מאוד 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 גדול, של-2.4 מיליון ילדים במדינות מתפתחות, אין תנאים סניטריים. אוקיי? סיפור על המייסד סיימון גריפית, שיש לו אהבה לפעילות הומניטרית ופעילויות שירותים, שישב 50 שעות בשירותים, כדי לעשות קמפיין של מימון המונים, אוקיי? ולגייס כסף, כדי שיוכל להפוך את הפרוטוטייפ הזה למוצר. קבלו. Hi, I'm Simon Griffiths, co-founder of Who Gives a Crap. We reckon every trip to the bathroom should be a feel-good experience. Who Gives a Crap? It's a breakthrough on so many levels. Let me take you through them. It's better for the environment. That feels good. But unlike other recycled toilet paper, we're all about comfort. So it has a beautiful fluffy texture and low PTR, or poke-through rate. That feels good. But here's where we're really on a roll. 50% of our profits go to sanitation projects in the developing world. You see, while a trip to the bathroom can be the ultimate feel-good experience for some, for many, it's not. The bad stuff ends up in waterways, causing diseases that fill half the hospital beds in the developing world. It's as simple as that. We take something that everybody needs and use the proceeds to help people in need. And that feels really good. מה שהופך את Who Gives a Crap שקיימים היום באירופה, בארצות הברית, באוסטרליה, מה שהופך אותם לעסק חברתי זה העובדה שיש להם שותפות. בעצם 50% מהרווחים שלהם הולכים לארגון הומניטרי. גם זה סוג של מודל. לא שאלתי, מישהו רוצה שוקולד? כן. בבקשה. אוקיי. תעבירו ביניכם ותתחלקו בחוסר שוויון. אוקיי, אז ככה, אנחנו רגע לפני סיום. ברור לכולנו שמאז הקורונה, מאז התפרצות הנגיף הקורונה, משהו השתנה בעולם. אתם מרגישים את זה? נכון? נכון שמשהו קרה. ופה בישראל זה נראה לנו קצת כאילו, וואי, קורונה, כאילו, הכל יחסי, כמובן. אבל לכן, באמת משהו השתנה. אתם יודעים מה השתנה? אנשים מתחילים לדבר על אובדן, על עצב, על קושי, על אבל ועל בריאות הנפש. כי אנחנו עוברים כרגע תהליך שבו נכנסנו, נראה ככה לפחות, עידן של שגרת משברים. ודיברו על זה גם קודם. זה ההזדמנות למותגים לקחת את התחום הזה של בריאות הנפש, ולא לשמור אותו לצד הציבורי ולמחלקת רווחה במועצה או בעירייה, אלא באמת לקחת סטנד ולראות איך אפשר לעשות שיתוף פעולה, גם בשביל העובדים וגם בשביל החברה וגם בשביל החברה באופן גורף. ואני אתן לכם דוגמה למותג מדהים שעושה
שינוי משמעותי בבריאות הנפש. אוקיי. הסיפור הזה מתחיל עם מייק מרטין. מייק מרטין המייסד של חברת רוטולס, שנחשף שוב ברשת לעוד סיפור על מקרה הרג בבתי ספר. אני לא רוצה לדבר על הקלות הבלתי נסבלת של נשקים, אבל זה מה שקורה בארצות הברית. ואז הוא התחיל לחקור וגילה שבכל יום מתים 100 אנשים וילדים משימוש בנשק. לא ביטחוני, משימוש בנשק. אז הוא החליט שהוא חייב לעשות מעשה. והוא הלך ללמוד נפחות, כדי ללמוד איך אפשר לקחת את כלי המלחמה ולהפוך אותו לכלי גינון. איך הוא עשה את זה? בעצם החברה מלווה אנשים שחוו אובדן, כאב, בחלקם משימוש בנשק. ודרך תרומות של נשקים, אנשים, יש הרבה נשקים בארצות הברית, אנשים תורמים, נשקים שפג תוקפם, יש הרבה, ובעצם דרך תהליך אומנותי, המשלב גם בריאות נפש וטיפולי, הם מייצרים כלי גינון, תכשיטים ועבודות אומנות, שיוצאים אחר כך למחירה פומבית. אוקיי? הנה עוד מודל עסקי. עכשיו, מדובר פה בתנועה שנקראת From Guns to Gardens. זו תנועה שקיימת כבר בכמה מדינות בארצות הברית, וגדלה כל הזמן יותר ויותר. וזה מאוד מרגש. רגע לנשום, נכון? נקלוט את זה. מה אפשר לעשות מכלי נשק? אוקיי. התנועה הזאת בעצם היום הם עובדים גם עם ארגונים וגם עם מועצות. ובעצם המתודיקה שלהם היא כלי לניווט סכסוכים. אז לקראת סיום, אם יש משהו אחד שהייתי רוצה שתיקחו, כאנשי קריאיטיב, אנשי מותג, אנשים משפיעים, זה שאני מאמינה שהכוח הגדול בעולם שייך למותגים. ואני הייתי ממש רוצה לשתף אתכם באנקדוטה קטנה. לפני 70 שנה, מותגים חיזקו את העולם הזה שהחזק הוא זה שמוביל, שהוא קול, שהוא שולט. אחר כך הגיע צוקרברג, נכון? עם הפליפ פלופ של אדידס שלו, ופתאום כולנו אמרנו, החכם הוא זה ששולט, שצודק, שהוא קול. אז אני חושבת שהגיע הזמן שהמיטיב, החברתי, הסביבתי, יהפך להיות קול. תודה רבה.